ברוכים וברוכות הבאות והבאים לעוד חוליה בשרשרת הסרנדיפיטי 555, כשהפעם אני בחרתי להזמין את טלי סלונים שפט, שהיא גם חברה וגם אשת מקצוע מהוללת, ואנחנו קצת נקשקש על כוחה של הסרנדיפיטי בניהול קריירה מוצלחת. שילוב מנצח ביני לבינך, אני באה עם הסרנדיפיטי, את באה עם ניהול קריירה מוצלחת, ובואי נראה מה יצא. אז קודם כל, כיף לראותך. גם אותך ממש. ואני אשמח שקודם כל תגידי על עצמך כמה מילים. מי את? מה את עושה? מה העיסוק המרכזי שלך? ואחר כך נבין גם איך התחברנו שתינו. מעולה. אז בעצם המומחיות שלי זה להכין ארגונים ואנשים לשגשג וליהנות ולהצליח בעולם העבודה החדש. זאת אומרת, אני עושה את זה גם עם ארגונים בלבנות תשתיות וגם עם מנהלים בכירים, מנהלות בכירות ועובדים ועובדות, איזה, להבין איזה כישורים, קודם כל מה זה בכלל עולם העבודה החדש, איזה כישורים הם צריכים ומיומנויות הם צריכים לפתח בו, אחת מהן כמובן זה סרנדיפיטי, בגלל זה ביקשתי ממך לכתוב פרק בספר שלי, לשחרר את הטאלנט שבך, אבל יש הרבה מיומנויות וזה מה שאני עושה. וחוץ מעבודה בארגונים, אז גם באים אליי אנשים פרטיים שנמצאים בצמתי קריירה או בצמתי החלטה, ואני עוזרת להם ככה לנווט את הדברים ביחד. זהו, חוץ מזה אני אימא לשתיים, שתי טלנטיות משלי, וכלב, גם ששחררו את בינתיים. הטאלנט שלהן מתוכן. לגמרי, כן, לגמרי, טלנטיות רציניות. אני הקדשתי להם את הספר לא סתם, הן ממש, ממש משוחררות. יאללה. אז טוב, אנחנו קצת מכירות, אז אני בעצם הגעתי אלייך ואת הגעת אליי בגלגולי הסרנדיפיטי, שזה כל תורת האקראיות שמובילה מדבר אחד לשני באופן מפתיע, חיובי וטוב. ואני היום עוסקת בעיקר בסרנדיפיטי, גם בסדנאות, הרצאות, גם מלווה ארגונים כדי להפוך את האקראיות לאיזה פיצ'ר ולא באג, וגם קהל רחב שמגיע וקצת משחרר לא רק את הטאלנט שבו, אלא גם את כל האפשרויות לראות את כל ההזדמנויות סביבנו, בלי לעשות את הכל דרך איזה תכנון מוקפד. אז זה העולם שלי וזה העולם שלך, והאמת שכשאת אומרת, כשאת מדברת על העולם העבודה החדש, עד מתי נגיד חדש? אני כאילו, זה ישר עורר בי, כאילו, ממתי הוא חדש, ומתי אנחנו שמנו את הקו בין העולם הישן לחדש, ומתי נגיד על חדש, חדש, חדש? כאילו, את יכולה רגע כן. לתת על זה קודם כל, איזה רקע כללי? בהרצאות שלי באמת אני כבר שמה את הסוגריים שאומרים, כבר לא כל כך חדש, Mm, כי הוא באמת כבר לא כל כך חדש, ואני חושבת שהדבר, הקו פרשת המים בהקשר הזה, היה הקורונה, וואלה. שבעצם ממש, שבעצם הבנו כולנו, אחד, מה הפרופורציות של מקום העבודה בחיינו, האם אנחנו רוצות לעבוד מרחוק, האם זה אפשרי, האם זה אפשרי לשלב, במקום לדבר על Work-Life Balance, לעשות Work-Life Integration ולראות איך העבודה היא עוד חלק שמשתלב בחיים שלנו, השפיע מאוד מאוד על רמת המחויבות של אנשים למקום העבודה, השפיע על הציפיות ממקום העבודה, או בכלל האילוץ במרכאות, לראות את העובד כאיזושהי ישות הוליסטית, שהיא לא רק עובד, אלא Mm, יש לך משפחה, ויש לך תחביבים, ויש לך בריאות, ולארגון יש גם איזושהי אחריות להסתכל על כל המעגל הזה ולתת מענה. כמובן שבישראל, ה-7 באוקטובר, עשה את הכל על ספידים, מבחינת אה, משהו שדורש מארגונים דברים שונים לחלוטין ממה שהיה נדרש קודם בראייה הוליסטית. ומהפכת ה-AI, שהיא גם כבר לא מאוד מאוד טריה, גם הביאה שינויים פסיכיים לעולמות של העבודה. זאת אומרת, היעלמות של מקצועות, כניסה של מקצועות חדשים, פיטורים של אנשים, ריסקילינג, אפסקילינג, המון המון מילים נורא יפות, כן. שבעצם המשמעות שלהם היא שאתה כל הזמן, קצת כמו בסרנדיפיטי, צריך להיות סקרן לקראת מה שמגיע, וגם להיות אקטיבי, שזה לגמרי... זה מעניין ששמת את קו פרשת המים בין העולם הישן לחדש בקורונה,
כי קודם כל, הקורונה עשתה טוב גם לסרנדיפיטי. בגדול, הרבה התעוררו אל מול רעיון הסרנדיפיטי בתקופת הקורונה, מתוך איזו דאגה וחרדה למה יקרה עם כל החדשנות שקרתה במסדרונות, כי הריחוק החברתי בעצם גרם לאנשים להיפגש פחות באקראי. כשעלו מהמם. לזום, אז עלו סביב פגישה מאוד מאוד ספציפית, ואז הסיכוי שתפגשי מישהו שלא קשור לנושא הפגישה וסתם תחליפי איתו מילה במסדרון מאוד נמוך. ואז נכון, לא צצו כל חשבתי מיני על זה. כלים טכנולוגיים שקראו להם How to bring serendipity back. וכל מיני אפליקציות שמדמות את הווטר קולר וכל מיני כאלה, כדי לגרום אדיר. לעובדים להיפגש במקרה. אז זה וואו, מצחיק לא כאילו הכרתי את זה. ההקשר הזה של הקורונה. אבל מה שאני חשבתי בנוסף אולי, זה, ותגידי על זה כמה מילים, זה איך העולם החדש הוא גם עולם סלשרי, מה שאולי לא כולם מכירים את אמ, המונח, אז תני עליו כמה לגמרי, מילים, אבל שזה בהחלט. משהו שבעבר, אני אגיד ככה אפילו מההורים שלי, זה היה כזה, הם הולכים לעבודה, חוזרים הביתה, יש מקום עבודה אחד, יש בית, ילדים, משפחה, תחביבים.